מר סמיר הרון, יושב ראש הוועד המקומי וחברי הוועד, גברת יסמין מדאג'י, יושב ראש ועד הורים וחברי ועד ההורים, צוות החינוך והמנהלה, תלמידי בית הספר, אורחים יקרים, מכובדיי כולם, שויים שחשוב, מסע אל חיר, ערב טוב. שקט ודממה, התרגשות, מהולה, כאב ועצב, יוצרים תהילה מיוחדת לערב הזה. הכאב והכעס הבוערים בליבו של כל אדיגי אציל, ותמונות הזוועה הנוראיות העולות לזיכרון, משמיעים ביום זה ובכל יום יום זעקה אילמת, אשר קורעת תקרת השמיים נוכח מעשי הרצח והרדיפות האתניות שנרקחו בשנת 1860 בחשאיות מחלטת, בהיכלי שנאה, ושלביהם סופתו בידי אדריכלי רוע ואושרו על ידי צר נוקם צמא דם. עומדים אנו כולנו כאן הערב הזה לזכור סבלם של אדיגים שוחרי שלום וחפצי חיים במולדתם הם. נזכור האבות ששילמו חירותם מחיר גאוותם ואהבתם למולדתם לקווקז. הערב נרכין ראש לזכרן של כל אם ובת אשר ציפורני השטן נשלפו מולן, לזכרם של כל נכד וסב שנגדע חלומם, ולזכר כל אב ובן שנפרידה דרכם. נזכור ונצדיע כאות כבוד לעם שנרצח פעמיים, האחת על ידי מכונת מלחמה של קיסרות אכזרית, והשנייה בהתעלמותם של ההיסטוריונים ידועי שם בעולם שלא נתנו יחס ראוי ואשר אירע וקרה במלחמה הנוראה ההיא. ועם זאת, למרות האובדן הגדול, הפצעים העמוקים והנפש הרצוצה והמנופצת, הקומה הזדקפה והראש התרומם בגאווה גדולה. אכן טבח נוראי וגירוש אכזרי היה בקווקז, אך האור לא דעך והעם לא נכחד. עדות לכך התכנסותנו כאן הערב ברחבה הזו עם צאצאיהם של קורבנות הגירוש והרצח. קהל נכבד, יגאל אלון אמר, עם שאינו מכבד עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. כמה נכונה אמירה זו וכמה מדברת אלינו כאנשי חינוך והורים. כמערכת חינוך ביישוב חרטנו על דגלנו לשמור ולזכור, לשמור תרבות האבות הייחודית והנפלאה, ולזכור תמיד את הגירוש הנוראי של האבות מארץ מולדתם. رحم الله شهداء التهجير القسري والغاشم وأسكنهم فسيح جنانه.